לי מתקים והפתעות וגם 1000 מתנות ועוגה גדולה וציפוי של סוכריות. פעם בשנה פתאום מופיע יום הולדת שצובע את הכל זהב, משפחה וחברים, בלונים צבעונים, בואו למסיבה, כי היא מתחילה עכשיו. יום הולדת היא נבעה, ויש כאן מסיבה, והשמחה רבה. יחד כל הילדים, שרים וגם רוקדים, במסיבה. יום הולדת היא נבעה, ויש כאן מסיבה, ואולי מי שבא. יחד כל הילדים, שרים וגם רוקדים, במסיבה. בליבי אני קצת מתרגשת, עיניי הנוצצות שולחות מבט אל הילדים. כשתגיע העוגה אז אגשים את המשאלה ושם יצטמי ויהיה פשוט מדהים. יום הולדת היא נבעה, ויש כאן מסיבה והשמחה רבה. יחד כל הילדים שרים וגם רוקדים במסיבה. יום הולדת היא נבעה, ויש כאן מסיבה ואולי מי שבא. יחד כל הילדים שרים וגם רוקדים במסיבה. יואו, איזו התרגשות. אנחנו רוצים להציג הצגה מאוד מיוחדת שמספרת על הנסיכה ליאן היפה, וכל החברים משתתפים בהצגה. אז בואו נראה את כולם חוזרים לשבת ואנחנו מתחילים. מעבר לשמש, מעבר לעננים, שוכן לו יער מחושך מלא ביצורים קסומים, חיות וגמדים, גיבורים ואבירים חזקים, ואפילו אתם לא תאמינו, יש שם דרקונים נוצצים. ובלילות הקיץ החמים כולם מוזמנים לנשף ריקודים. בלב היער חיה לה נסיכה יפהפייה. מישהו מכם יודע לומר לי איך קוראים לנסיכה היפה שלנו? ליאן! נכון. והנסיכה ליאן, חוץ מזה שהיא מאוד מאוד יפה, היא גם חכמה ומתוקה. היא עדיפה ונדיבה, ובקיצור היא נסיכה מדהימה. הנסיכה ליאן חגגה מסיבת יום הולדת ענקית, ולמסיבה היא הזמינה את כל תושבי הממלכה. למשחק הראשון ליאן, אני רוצה שתבחרי בבקשה 3 חברים. 3 חברים, מי שרוצה מצביע. ליאן, את מי את בוחרת? נוגה. כן. מעיין. וטל. יפה מאוד, יש לנו כאן 3 חברות יפהפיות. שימו לב בננות.